מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי, ממשיכים קדימה, משחק מאוד מלחיץ, קונטיניו, עשיתי סייב שם בפנים, בתוך הבלוק הזה, בתוך הבניין הזה, בתוך המבנה הזה, בתוך החדרון הזה, ועדיין תחנת רכבת, רוב הסיכויים שעכשיו נצא מתחת רכבת או משהו כזה. אין לי שם שמוגזג מה יהיה. אוקיי, זה פה, זה פה, זה לקחתי, זה לקחתי, זה מה זה, זה סייב, לא צריך לעשות סייב, זה, מה יש לי, זה, חצפר, יש לי פה עוד מקום בעיקרון. אבל עוד פעם, אם אני צריך עכשיו איזה נשק, משהו חשוב, בעיקרון לא צריך את זה פה. מבחינת חיים יותר מדי נראה לי. רמוב. יותר מדי חיים נראה לי, לא יודע, אני אשים פה בינתיים, שיהיה לי פה נגלה של חיים למקרה חירום. למקיר חירום חיים, זה תמיד טוב. אני, איפה? מפה? אני נמצא כאן. אני נמצא כאן. עכשיו נגיע למקום הזה, פה יהיה בלגן. ומפה איך שאתה יכול להיכנס לדלת הזאת, יהיה קיצור דרך כביכול. אוקיי, פה צריך לקחת את הדבר הזה, בטוח. אחלה. עכשיו מה יש, עכשיו אני יכול לצאת, נכון? מה לא? הבנתי. לכאן? שם איזה אחד עם גרזן. לא הבנתי. צריכה להיות פה איזושהי דרך או מה? או לא מבין. אולי אני צריך לעמוד כאן? מפה? נו. יכול שאני צריך להפעיל את האור הזה. תביא את זה. זה לכאן, אולי אני צריך להפעיל פה את האור. אבל זה לא משנה, זה עדיין מפעיל... הנה, מה זה? זה פסיכודלי רצח. יש פה עכשיו יבוא אחד עם גרזן. תסתכל, אתה רואה את התמונה הזאת? הוא מכין אותך לאיזה מישהו שיבוא לפה עכשיו עם גרזן. שאלה כמה כדורים אני צריך לתת בו. תביא את זה. כלום. זה הדלת. אוקיי. הבנתי, עשיתי את הסיבוב. לא מוצא חן בין הקטע הזה. לא מוצא חן בין הקטע הזה, כי הולך להיות פה משהו מסריח. זה נראה כך שהולך להיות פה משהו מסריח. ככה, וכאילו עברתי את זה. זה נראה מקום שהולך להיות פה משהו מסריח. אתה רואה את המקום, אתה אומר, בטוח הולך להיות פה משהו מסריח. זה 1,000,000%. אני כאן, זה מה זה כל הדברים האלה. אני עכשיו אגיע לכאן, זה מה זה כל הדברים האלה, אבל. לא, בעצם, אוקיי, אני בא לפה, אוקיי, יופי. אני בא לפלטפורמה. אני עכשיו כאילו פה בפלטפורמה. נו, כנס לתמונה. אני עכשיו פה, קודם כל אני אלך לפה, לאזור הזה. אני אקח שמאלה קודם כל. זה מקום גדול, קודם כל אני אלך שמאלה פה. חזרתי לאותו מקום? לא, לא יודע.
מה? וויק, וויק. מה אתה רוצה? אז לא רואים כלום, חושך ימים. זוז מפה. מה? אתה לא מבין אם הם חיים, לא חיים, הם... עושים משהו, לא עושים משהו. תן לי רגע להגיע לשם. מפה. הנה, פה אני צריך להגיע לסימן שלה, אז יש פה איזה משהו. לך מפה. אתה תפגע בי, לא? אופה. זוז מפה אתה. קיצור, שאתה רואה אותם קופצים, זזים כאילו ככה זריז, מה זה? איפה אני? הסטורי דטרמד איפה אני יכול ללכת ואיפה אני לא יכול. פה סימן שאלה, מה זה סימן? זה שווה. בשביל הדברים האלה שווה. בשביל הדברים האלה שווה להגיע, אוקיי. אוקיי, אני אעשה אחד מזה, אחד מזה, אחד מזה. זה נראה, זה מחזיק את ה-25% מהאור, משהו כזה, אם אתה מצליח להעיר עליהם, לא יודע מה. משהו שקשור לאור. לפנס כביכול, מחזיק נראה לי את הפנס, ברגע שאתה מהיר, מחזיק 25% מהפנס אולי, משהו כזה. שזה טוב. אני בעיקרון יכול לעשות... קח את זה. אני בעיקרון יכול לעשות אחד כזה, אחד כזה, אחד כזה, אחד כזה, אחד כזה, אחד כזה. אוקיי, מפה. זה נעלם, אז אתה רואה אם אתה עושה את הסימן שלה... זה סימן שלה, מה זה סימן שלה? סימן שלה זה מה זה, לא הבנתי. כאילו כל הסימני שלה שיש לי פה זה משהו שלא עשיתי, לא מבין. זה גם פה סימן שלה לא עשיתי, זה סימן שלה שלא עשיתי. לא יודע, קצת מוזר הקטע של הסימני שלה. פה למשל הסימן שלה נעלם. למה לפני כן לא נעלם? אולי לא עשיתי את הדברים האלה? גם הבאסה פה? רגע, חכה, חכה. נו, קח את זה, שקרן. וייק, וייק, כן, וייק, וייק. אם אני לוקח את זה? מה אתה רוצה? זה מחזיר את האור, מביא את האור. לא הבנתי כלום. וויק, וויק, כן. אופה. עכשיו, מי פה טוב, מי פה לא טוב, מי פה יתקוף אותי, מי לא יתקוף אותי, את זה אני ממש, אין לי שמץ של מושג. זה איך שאני מבין, זה קטע של השאטגן, משהו עם כדורי אש, זה עם הקאט נותן, מי שנותן עם הקאט מגדיל את הסיכוי, זה משהו מוריד חתך, מוריד לך 5%, או מספק לך 5%, משהו עם הכדורים, לא לבית כדורים, לא יודע מה, בקיצר, אני אלך על הקטע הזה, זה של הנשק נראה לי, של הנשק הקטן. שאטגן בינתיים אין לי. ככה שזה, מה, מי פה? וייק, וייק, כן, מה? לא יודע, צריך לראות, לראות בהם, לא צריך לראות בהם, אני הולך לפה. חבר'ה אלה, מה הם עושים? הם עושים מה שאני לא מבין. מה איתך?
אתה רואה, הם נעלמים. אתה יכול סתם לבזבז עליו את ה... אתה מבין? אתה סתם יכול לבזבז עליו את האור, את של הפנס, ואז אתה אוכל אותה. פנס, ארי, פנס. אני לאן צריך להגיע? רוב הסיכויים שאני צריך להגיע לכאן, נראה לי, לאזור הזה. אני איפה הולך? אני הולך ככה, ככה? The Echoing Hall had a story to tell. סיפור, אהה. אז זה מה זה המקום הזה. זה מה זה המקום הזה. לא ברור לי הקטע שלהם, באמת, לא ברור לי הקטע שלהם. חכה שנייה. מה אתה רוצה, אלן וויק, אלן וויק? הקטע פה של האור, מה זה המדרגות האלה? זוז. נעלמים, לא נעלמים, לא ברור כלום. אני איפה עכשיו במפה? אני עכשיו פה בכלל. צריך להגיע לפה, לא ברור כלום. בינתיים משהו מסובך פה, מה שלא מוצא חן זה החבר'ה השחורים האלה. אתה לא יודע מי הולך לתקוף אותך? מי לא הולך לתקוף אותך? תן לעבור. רוסקס, איך תק... אני לא יודע מי הולך לתקוף אותי, מי לא הולך לתקוף אותי. טוב, זה נראה פה עכשיו קרב של בוס. זה נראה פה שטח של בוס בטוח. זה נראה קרב של בוס. קח את כל התחמושת פה. כל הכדורים, כל מה שיש, חיים. מה יש פה עוד? זה נראה קרב של בוס עכשיו, הקטע הזה פה. צריך להתארגן, צריך להיות מוכן. זה נראה קרב של בוס, השטח פה נראה קרב של בוס. אתה תסתכל שיהיה פה עכשיו משהו. אתה תסתכל שיהיה פה משהו, אני אומר לך 100%. ברגע שאני אפתח את הסיפור החדש כביכול, יהיה פה משהו לא כמו שצריך. זה יש לי, זה יש לי, זה יש לי, זה יש לי, אוקיי, יאללה. נו, בוא נפתח את הסיפור, קדימה. זה, כן, היא הידיעה. זה. זה השוטר שהלך לאיבוד. מה השתנה? מה אתה רוצה? אני נראה לי שצריך לפתוח שם את הקטע שאני יכול לעבור לרכבת הזאת או משהו כזה. או למדרגות. זה קצת פסיכודלי, לא מבין מה הוא רוצה. מפה. חכה רגע. נראה לי רוב הסיכויים שצריך לפתוח את הקטע פה. זה מה זה המקום הזה. פה באתי. לא ברור כלום, אני פה. נראה לי זה לפתוח. קטע הזה. אה. את המדרגות האלה נראה לי לפתוח, לא יודע. לא הבנתי כלום. זה מה זה? להדליק פה את הפנס. צריך להיכנס לרכבת נראה לי.
צריך איכשהו לבחור סיפור בשביל להיכנס לרכבת, לרוב הסיכויים. אני אעמוד כאן. אני אעמוד כאן ואני אבחר סיפור. זה עשיתי, זה בוא נעשה. Changing a plot element in a scene without being there was impossible. אוקיי, אתה צריך להיות שמה. טוב. אז רגע, תאור, תיקח תאור, חכה רגע. אני אקח תאור שלא יפש לה. אולי אני צריך לדחוף שם איזה אור משהו. מסובך. זה הסצנה, זה, פה צריך לשנות משהו. אני אעמוד כאן, שלא יעברו לי מהצד, לא יודע מה. טוב, בוא נעשה את זה, יאללה. הבא בתור. נו? שנה משהו? התווספו כיסאות. הם עושים פה איזה משהו וודו או מה? פה היה בטח הבן אדם, הקצין נראה לי, לא יודע אם מישהו מחפש אותו. דם, סחבו אותו לכאן, מפלצת. פה עוד אחד היה. זה מה, זה, לא זה? השתנה משהו? דם? לא השתנה כלום, לא יודע. אז זה מוזר, כל הקטע הזה, לא יודע. מוזר רצח. תעשה את השלישי, יאללה. את זה. Changed into the murder cult's hideout. כן, אבל אני תקוע פה בפנים. אני תקוע פה בפנים. שטויות, איזה שטויות. זה לא יודע, זה מאפן, הקטע הזה. זה מאפן, הקטע הזה. לא יודע. אני לא מתחבר לכל הדבר הפסיכודל הזה. לך תחליף סצנות, לך תחליף פה, לך תעשה שזה. מה זה שטויות? תן לשחק. כל הבולשיט הזה. נו ו? The cultists were close now. A dark presence rising from the depths. אתה רוצה שאני אקרא את כל החרא הזה עכשיו? נו ו? צריך למצוא זווית. נו, זה בדיוק. מה, צריך ממש על המילימטר? או... שטויות. מה קרה? נו, תופס בדיוק. מה אתה רוצה? Psychosis of stark raving lunatics. It didn't change the facts. The cult was messing with things no one should mess with. The ritual was a vital part of the story. יותר מדי פסיכודלים. יותר מדי פסיכודלים. New beat for the story. יותר מדי, לא יודע, כל מיני שטויות פה פסיכודלי, כל מיני צבן, תראה. מה? וייק, וייק, לך מפה. ממש פסיכודלי הדבר הזה, לא יודע, אני לא אוהב את הדברים האלה.
המשחק הראשון היה פי מיליון יותר טוב, פה יותר מדי, תסתכל. הנה יופי, סייב, הלאה, יהיה פה קאטלה עכשיו, חכה. שיעשה סייב, שיהיה לי פה פשלה. וייק, וייק. הלאה, בראש. נעלם, סתם בזבזתי עליו. הופ, הופ. אני סתם בזבז עליו את הבטריות. הוא בכל לא נהפך ליצור. מי, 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 מי? בראש, אם אתה פוגע לו בראש זה יותר טוב. איך נבוא? שאלה לאן צריך להגיע, אופ, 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 אופ. איפה אני? אלן וויק, כן, אלן וויק. ניכנס פה לאור. או? סיפור אחר. תביא פה בטריות. כדורים. בטריות גם תביא דחוף. תכף מפה. עוד אחד בא. מה, לאור אתה לא יכול להיכנס? כן, וויק, וויק. וויק, וויק, כן, וויק, וויק. לאור אתה לא יכול להיכנס. וויק, וויק. יופי, אתה רואה פה כל הסימני שאלה כביכול חיסיתי. יש לי עוד פה סימן שאלה שאני לא יודע מה זה. יש לי דלת. זאת נראה לי. מה אתה רוצה? ג'ון וויק, ג'ון וויק. אין כלום. כל הדלתות, כל הדברים ואין כלום. הנה במפה, רגע, סתכל במפה. הנה, אתה רואה, יופי. עכשיו יש שם סימן שאלה. אם אני עכשיו כאילו בא לפה, הסימן שאלה אמור לי להיעלם. כן, יופי. אז סימני שאלה נעלמים בסופו של דבר, לא זה. זה. פה מה נראה? בוא נראה מה פה יש, רגע. בקיצור, כל השלוש הם טובים, דווקא זה מוריד יותר ב-10% כדורים מטווח קרוב, זה כביכול אלה שיורים עליך את הדבר השחור הזה, היצורים שיורים את הדבר השחור הזה וזה פוגע בך, מוריד ב-25%, וזה, איך שאני מבין את זה, לחבר'ה השחורים האלה, 20% פחות יראו אותך או משהו כזה. אני אלך על הקטע של הכדורים, כי אם אני אחסוך כדור אחד, זה כבר טוב. אתה מבין? מספיק שאני אחסוך כדור אחד. זה כבר יהיה מצוין. אז אני אלך על הקטע של הכדורים נראה לי בינתיים. מי מדבר? אני בינתיים אלך על הקטע של הכדורים. אוקיי, זה מה? זה מה פה? מה קורה פה? אני אחסוך עדיף כדור אחד? איפה אני? פה עכשיו הוא יראה עוד עלילה. עדיף שאני אחסוך כדור אחד, זה יהיה טוב. מה אתה רוצה? לא צריך כך. זה עוד עלילה. מי? עוד דפוק?
2, 3, 4, 5. 5 כדורים. כמה לפני כן היה? כמה לפני כן היה? 6? נראה לי. מה איתך? כמה אתם פה, חבר'ה? זוז! אחלה, אחלה. רגע, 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 שיט, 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 כן. כמה באים עוד? כדורים, זה, יאללה, כך, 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 כך. טוב מאוד. אוקיי, מתחיל אקשן. מתחיל אקשן. מתחיל אקשן. זה מה זה המקום הזה? כלום. סתם חרטה. יש לי עוד שתי פנסים, יש לי עוד שתי בטריות עם משהו. שתי בטריות. איפה אני? אני כאן. זאת אומרת ש... לאן אני צריך להגיע? לפה נראה לי. ואז לחזור לפה. לפתוח את הדלת. רוב הסיכויים. לקחת פה הכל, וויק? לקחת פה הכל. מוזר, עץ. קח את הכדורים. כדורים, מה עם בטריות? מה עם בטריות? או? למעלה. יש לי למקרה חירום גם את הזיקוקים וכל החרטות האלה, בינתיים זיקוקים, לא זוכר אם השתמשתי בהם, אם זה עושה משהו רציני, לא עושה משהו רציני. אופה, את זה אני צריך לקחת. את זה אני צריך לקחת. מפה תופס? תופס, תופס. אחלה, אחלה. מה נותן? את זה. הנה זה. זה מוסיף חיים כביכול. זה מה וזה מה. אני אלך על זה. אני אלך על זה. לאט לאט ככה נמלא את הכל בסופו של דבר. יופי, הנה, אתה רואה, לקחתי הכל. מצוין, אז אתה רואה, זה כן נעלם הזה. זה עכשיו הולכת לשם, וזה מה? זה לסייב, יופי. זהו, נראה לי נעשה פה סייב, זהו. בעיקרון. 30 דקות, משהו כזה. זהו, בקיצור, נתראה בהמשך. ויאללה ביי.